נו מה, אני לא מבין את הסוגיה הזאת. זה לא כמו מה שהמורה למתמטיקה לימדה אותי לגבי חישוב משפט פיתגורס. זה בעירובין, תראה. אני לא מבין את זה. בוא תביא לראות? אוי, אתה צודק. אולי נלך לרב, אולי הוא יעזור לנו. וואלה, רעיון טוב. הרב, תקשיב, למדנו גמרא. המורה למתמטיקה לימדה אותנו משהו אחד. עכשיו זה לא מסתדר לנו, אנחנו לא מבינים. תראה, הרב, בעירובין כתוב משהו אחד. המורה למתמטיקה לימדה אותנו משהו אחר. אני רואה שזה משהו מהגר"א, כן? כן. רק רגע. תראו, אולי תחזרו לתקופת הגר"א ותראו מה היה שם, הוא יסביר לכם. מוכן, אני הולך אחורה בזמן. מצב הכוננות הופעל, בואו נלך. כבוד הרב, אבינו לפני כחודש נפטר, והוא השאיר אחריו שדה בצורת ריבוע. אנחנו רוצים לחלק את השדה באופן שווה. אנחנו יודעים רק את האור של השדה. איך נוכל לחשב את האלכסון כדי לדעת לחלק את השדה? רגע, מי אתה? הגעתי מהעתיד בדיוק בגלל השאלה הזאת. איך אפשר לחשב אלכסון על ידי ידיעת אחת מהצלעות? בואו, אני אסביר לכם לעומק. בספרי עין משולש, אני מכנה משולש זה בשם משולש ניצב הזווית. את היתר אני מכנה בשם אלכסון, את ניצב א' בשם הצלע העומדת, ואת ניצב ב' אני מכנה בשם הצלע השוכבת. במשולש ניצב הזווית, מה שנקרא משולש ישר זווית, שטח חיבור האלכסון שווה לשטח חיבור הצלע העומדת, ועוד שטח חיבור הצלע השוכבת. במילים אחרות, אם נדע את ערך שני הניצבים, נוכל למצוא את היתר. וכן, אם נדע את ערך היתר בערך אחד הצלעות, נוכל לדעת את ערך הצלע השנייה. עיקרון הנדסי זה מובא בש"ס במספר מקומות, כגון עירובין נ"ז עמוד א', סוכה ח' עמוד א' ועוד. הוא מנוסח במילים אחרות: כל המתה בריבוע, המתה ותרי חומשי באלכסונה. בצורה כללית אפשר לומר כי בכל ריבוע אורך האלכסון גדול פי 1.2 מאורך צלע הריבוע. בוא תראה, חזרתי מתקופת הגר"א והוא הסביר לי איך לחשב אלכסון במשולש ישר זווית. שמעתי שאתה מדייק את דברי הרב. אולי נחזור לזמנו ונלמד את שיטתו. יאללה, בוא נלך. בוא תראה. רגע, מי אתה? באתי מהעתיד לקחת אותך כדי שתכריע את ההלכה בעניין חישוב אלכסון. בוא אני אסביר לך את הנושא. לפני ריבוע שצלעו 10 אמות, שטחו של ריבוע זה היינו 10 כפול 10 שווה 100. נחלק ריבוע זה ל4 ריבועים קטנים יותר, כך שצלעו של כל ריבוע יהיה 5. כך, שטחו של כל ריבוע יהיה שווה 5 כפול 5 שווה 25. נימוק נוסף לכך, המובא בתוספות לכל המתה בריבוע, המתה ותרי חומשי באלכסונה, אינו מדויק, כי אז היינו מקבלים כאמור, ש-AD הוא 7 אמות. על פי זה יוצא שהריבוע הפנימי A, B, C, D הוא ריבוע של 7 אמות על 7 אמות. לפי כך, על פי העיקרון הנ"ל, היינו מקבלים כי אורך האלכסון AC צריך להיות 9.8, אלא שהתוצאה הזאת לא הגיונית. שרים פוננים בריבוע החיצוני, אז רואים ש-AC שווה 10 אמות ולא 9.8. אנחנו פותחים היום את המחלוקת בנושא חישוב אלכסון של ריבוע. אנו יודעים שכדי לחשב את האלכסון מכפילים את אורך הצלע ב-1.4. זה לא מדויק, אלא החישוב הוא צלע בריבוע ועוד צלע בריבוע, שורש התוצאה שווה האלכסון. אבל זה לא נוח לבדיקה. אבל צריך לעשות את זה מדויק. יש לי רעיון, תסתכלו. אני פותח את האפליקציה שחברים שלי פיתחו. אני הולך לחשב את אורכו של אלכסון הריבוע, לפי כל השיטות. אורך הצלע
השוכבת היא 50 אמה. לפי שיטת חז"ל אורך האלכסון הוא 70 אמה. לפי שיטת משפט פיתגורס והגר"א יוצא 70.7107. עד עכשיו נעזרנו בעזרת האפליקציה לחשב משפט פיתגורס. לאפליקציה יש המון אפשרויות, למשל לחשב שטח של סוכה, או לחשב שטח של כלאי הכרם, או לחשב שטח של עיר מקלט. לאפליקציה יש גם עוד תוספות, למשל לחשב תחום שבת, עד איפה אפשר לצאת מהעיר בשבת, או לחשב שטח של חדרים בבית המקדש, למשל ההיכל, מזבח החיצון, שולחן הפנים, עזרת הכהנים ולשכת הגזית. וואו, זה מטורף מה שהמציאו בעתיד, כל הכבוד.